אולי אני אפילו מורה יותר טובה. יש לי לפעמים הרגשה, אבל זה ממש מאוד מעודן, שזה בא במחיר העבודה. כלומר, יש סוג של עיוורון שאומן צריך, שלפעמים הוא נעלם כשאני מלמדת. ואני מנסה למצוא איזשהו איזון בין הדברים. זה לא שאומן צריך לעבוד וככה ממש לעצום את העיניים, אבל יש איזשהו מצב שפשוט שצריך להפסיק לשאול, כן? ואני מרגישה לפעמים שזה, כן? יכול להיות מודעות יתר, גם לגבי תולדות האומנות, גם לגבי עבודות שאני מראה. מצד אחד יש לי תחושה שאני, כן, שחשוב לי להראות לסטודנטים דברים וגם לנתח את תולדות הצילום, שככל שעובר הזמן אני מוצאת את המורכבות שלו ומנסה להכניס אותו לתוך האומנות בדרכים שמעניינות אותי. וזה עיסוק מעניין ומרתק, והוא נכנס באיזשהו אופן לעבודה שלי, אבל לא תמיד לדעתי בדרך הנכונה. אוקיי? אבל זאת אומרת, זה מין דברים ויזואליים, אם את חושבת, את יכולה להיזכר. כן. בכלל, אולי כן. תתארי כן. את העבודה שלך עכשיו, העבודה שלך בהוראה. כן, אני יכולה ממש, כן, זה יותר קל, כי זה באמת התרחשות שקורית לי גם עכשיו. למשל, בזמן האחרון אני חושבת על, נכנסתי לעניין של הצילום באמת הסובייקטיבי, שנות ה-50, גרמניה, סוג הצילום הזה שהרבה שנים בארץ גם היה מוקצה, הטשטוש, מטושטש ומין אקסיסטנציאליסטי ורח ולא מפוקס, ואתם רואים את העבודה הזאת מאחורה, ולעומת הסוג הצילום הפרונטלי, האובייקטיבי, שנורא נכנס פה בארץ גם, ושגם כן, זה שעומד מול, כמו הצילום הזה עכשיו. ורציתי באמת להתייחס לסובייקטיבי הזה ולהכניס אותו לתוך ההוראה יותר, כמעט כאופציה להציע להם לעבודה. כלומר, אני מציעה להם את האופציה הבאה. אוקיי? תראו, זה נראה לי מעניין לעבוד עליו. אבל זה נראה לי מעניין לעבוד עליו. כן, אצלי. זאת אומרת, זה הדבר עכשיו. זה נראה לי עכשיו אישו מעניין. להמשיך איתו, כן? העבודה שלי. וגם אצלהם. אוקיי? זאת אומרת, אני מציעה להם דברים שאני מציעה לעצמי. ואני יכולה לחשוב, אין לי את זה פה, אבל באמת על עבודות ספציפיות שאני רואה בקטלוגים, בקטלוג של התערוכה הסובייקטיבית שאני רואה, שאני מראה להם, ואני הולכת עם הדברים אצלי, ואני גם בעבודות שלי אני מוצאת את זה, ואני, זאת אומרת, זה כמו תרגיל משותף שלי ושלהם, אוקיי? תראה, ביצירה שלך רואה שיחזרו אולי גם עם אופציות. לא, אני לא רוצה אופציות מהם בשביל העבודה שלי. אני לא. אני לא חושבת שאני רוצה מהם את האופציה. אני לא יודעת, אני מראה למה שמעניין אותי. אני מלהיבה אותם ברעיון שמלהיב אותי, אוקיי? מה הם מביאים בסוף? אני לא מצפה שהם יביאו את אותה תוצאה, ברור. מה שהם מביאים בסוף זה משהו אחר. אבל אני משגרת להם משהו, ולא יודעת, שעשו עם זה מה שהם רוצים, אבל מה? את מוצאים ממך משהו?
קשה, אבל היו, הדברים שיצאו היו טובים. היו יופי. עכשיו אני צריך? יאללה, להרוז יפה את הארוחות, לגנוב אותם פנימה, להכניס לנו אותם. אנחנו חייב, אבל איך זה? צריך להסגיר אותו. לא, זהו, כי זה ילך. לא, קחי אותו, תשאירי בינתיים את השניים האלה, את הנזירה ואת הזאת, אבל אני הייתי מת שתהיה נזירה, אמא מנזר, והעבודה הזאת אמרו. כן, גם השחור לבן. ויכול להיות שלא אופקים, הגול הזה יהיה פגז. בלי לדעת הירח שהוא הד בכלל של השמש. השמש זה המורה, הירח זה התלמיד. היחסים של... אתם משהו שנה ואני הפצים. כן. כן. תמר, את מצלמת... רגע, אנחנו נותנו אולי שנייה לאלי. אז אפשר להגיד לי את זה? כמה דקות? אלי צריך לפתוח מצלמה שנייה לעבודה. בסדר, אבל אני רוצה... עכשיו אני רוצה להגיד לי שאלה. אתה יכול לדבר איתה, אבל תשבי, כי יכול להיות שיצא לך עוד פעם משפט טוב עכשיו. שיצא עוד משהו, אה? לא, זה היה יפה, תמר. בסוף זה היה יפה? היה יפה, באמת. ‫אנחנו נזרים כאלה? ‫-לא, אבל זה מדהים אותך, ‫אני רואה את זה, ‫אני לא זוכרת איפה הייתי מול איזה... ‫-וואי. ‫-נדבר על בריאות, נדבר על... ‫-טייצ'י בנאו... ‫-לא, בריאות. ‫-אחד יש לנו... נכון, לא, נתנו לו מפת טלוויזיה, נכון. קלוזים כאלה מאוד דרמטיים, והוא מקריב על הזמן את הטקסט.